המטרה של המשחק זה לנצח, נכון? אבל זה לא המטרה היחידה. אנחנו קודם כל רוצים לשחק כקבוצה, לעזור, כל שחקן עוזר לחבר שלו, וכולנו נותנים את הכי הרבה שהם יכולים על המשחק. כן, מי שבקבוצה הוא חבר. אצלנו אין מישהו בקבוצה שהוא לא חבר. מי שלא חבר לא בקבוצה שלנו. כולם חברים של כולם. יד ביד. יש רק שחקן אחד על המגרש שמותר לו לדבר עם השופט, וזה גוני. גוני הוא הקפטן, ורק לגוני מותר לדבר עם השופט. אם השופט שרק משהו, אתם רוצים להגיד, אתה לא יכול להגיד שום דבר, כי זה ההחלטה של השופט, אז זה מה שצריך לדעת לקבל את זה, גם אם טועים וגם אם לא. רק לגוני. יש רק שחקן אחד שמותר לדבר בזמן המשחק, וזה גוני. יש הרכב ראשון ויש הרכב שני. בסדר, בהרכב הראשון, עכשיו מי שאני מקריא הוא בהרכב הראשון. בשער שלנו עומד אמיר. יאיר, אתה לפניו בקישור. שחר. אתה היום בהגנה מצד שמאל, כי חסר לנו שחקן הגנה ואני צריך אותך בהגנה. יפתח, איפה יפתח? אתה בצד ימין בהגנה. איתי, איפה איתי? אתה בהתקפה בצד ימין. ניר, אתה בהתקפה באמצע. ונמרוד, אתה בצד שמאל. כל שאר השחקנים ממתינים בצד. בואו. יש, יאללה! יד ביד. Yeah.
Ospina! Hey! Ya se acabó.